הופ הופ הופ, קדימה. תראה, תראה לנו איך, איך אתה מתהפך. אתה מראה? הופ! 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 יאללה, תראה איך אתה מתהפך. נו, אתה מראה לי? אתה מראה? אחד, שתיים, ושעה, קדימה! אחד, שתיים, ושעה, הופ! יאללה, יאללה. כל הכבוד, שעה לוקח לך להתהפך, לא נורא. כל הכבוד, כל הכבוד. איזה שוויטר. נו, ואיך אתה חוזר? כן, תיקח אומץ. איך אתה חוזר? נכון, מתחיל טוב. מהר שב עליי חוזר. טה-טה-טה. Thank you.